מצלם אותו. יופי, שונשון! אוהב אותך כמו אח, כמו בן! ליאור בזהירות, ליאור בזהירות. בצד שמאל, פה בצד שמאל. ליאור בזהירות, בזהירות. ליאור בזהירות. שלא תחליק, ליאור. הופה, הופה. ליאור בזהירות. כל הכבוד שון, כל הכבוד, כל הכבוד. על איזה קרס הוא נתפס, על איזה קרס הוא נתפס? על התחתונה או על... תקשיב. רגע, על איזה, על התחתונה או על העליונה? הופה, בזהירות, זהירות בו, שון. כל הכבוד, כל הכבוד. תקשיב. חזק אותו חזק, יציב, שירו אותו לא ברור. תקשיב. אתה שומע אותי? כן, בטח. רגע, אחת לבדיקה, שומע? אוהב את הילד הזה. מת עליו, אני נוגע לו עכשיו פה. הלב שלו... חבל על הזמן. זה גומבר ראשון, שון, גומבר ראשון. מה זה אומר לדק הזה? גומבר. כל הכבוד, שון, כל הכבוד. יאללה, שיהיה עוד אחד בהצלחה, ביי.